ערב טוב לכם. אנחנו פותחות את המהדורה עם אחת הטכנולוגיות הכי מתקדמות וגם הכי שנויות במחלוקת של השנים האחרונות. טכנולוגיית דיפ פייק. מה שמתחיל כגימיק משעשע ברשת הפך לאמצעי שמסוגל לשחזר אנשים שכבר לא בין החיים. עם כל הבעות פנים ותנועות שנראות מציאותיות לחלוטין. נשמע כמו מדע בדיוני, אבל זה כבר קורה. תארו לכם שאתם מקבלים סרטון מסבתא שנפטרה לפני שנים, והיא מדברת אליכם כאילו צולמה היום. הפנים שלה, הקול שלה, הכל מדויק. והתגובה הרגשית חזקה מאוד. מה שעומד מאחורי זה היא רשת עצבית מתקדמת, מבוססת למידת מכונה, שמייצרת דמות דיגיטלית מתוך תמונות, הקלטות וסרטונים מקוריים של האדם. הטכנולוגיה הזאת מתאפשרת באמצעות מודל בשם גן, רשת יריבה יוצרת. שני מנגנונים מתחרים זה בזה, האחד מייצר תמונות מזויפות, השני מנסה לזהות אם הן אמיתיות. עם הזמן הרשת מתחכמת ומשתפרת עד שהתוצאה הסופית נראית ונשמעת אמיתית לגמרי. עכשיו דמיינו את זה לא רק עם קרוב משפחה, אלא עם דמות ציבורית, כמו שחקן אגדי, פוליטיקאית מעבר, או אפילו דמות היסטורית. מצד אחד, חוויה עוצמתית שיכולה לרגש, ללמד ולהנציח. אך מהצד השני, איפה עובר הגבול בין זיכרון מכבד לבין פגיעה בזהות ובכבודו של האדם? כאן עולה הדילמה האתית. מה קורה כשמשחזרים אדם שלא נתן לכך הסכמה? האם מותר להחזיר לחיים מישהו רק כי הטכנולוגיה מאפשרת את זה? הפילוסוף התועלתני ג'ון סטיוארט מיל היה שואל, האם התוצאה מועילה? אם הסרטון הזה נותן נחמה למשפחה או מסייע בחינוך, אולי זו פעולה מוסרית. אבל גם מיל שם גבול. אסור לפגוע בפרט למען טובת הכלל בלבד. ואם האדם היה מתנגד לכך, אם הייצוג הדיגיטלי יאמר משהו שהוא לא היה מסכים להגיד אותו בחיים האמיתיים. כאן נכנסת לתמונה הגישה של עמנואל קאנט. האדם הוא תכלית ולא אמצעי. אי אפשר להשתמש בו גם לאחר מותו ככלי לרגשות של אחרים. וזה לא נגמר שם. יש גם את הסיכון של גנבת זהות מוסרית. מצב שבו הדמות המשוחזרת מציגה ערכים, אמירות או רגשות שאינם תואמים את האישיות של האדם המקורי. זה לא רק זיוף טכני, אלא פגיעה במהות שלו. והבעיה מחמירה ככל שהטכנולוגיה משתפרת. חוקרת האתיקה רג'ינה ריני מזהירה, אם כבר אי אפשר להאמין למה שאנחנו רואים, אם גם סרטון מרגש על אדם אהוב עלול להתברר כזיוף, האמון הציבורי בתיעוד, בתקשורת ובאמת פשוט נשחק. אז מה עושים? הפתרון הראשון הוא פשוט יחסית, הסכמה מראש. כמו שחותמים על צוואה, כך ניתן לקבוע מראש אם אדם מסכים לשחזור דיגיטלי שלו בעתיד. אם אין הסכמה כזאת, אולי כן אפשר לפנות למשפחה, אבל רק בזהירות ובפיקוח מוסרי. הצעה נוספת היא שקיפות מלאה. כל סרטון שמשתמש בטכנולוגיית הדיפ פייק צריך להיות מסומן בצורה ברורה, באמצעות תווית, סימן מים או כיתוב שמסביר לצופים שמדובר ביצירה מלאכותית. רק כך אפשר למנוע בלבול ופגיעה באמון הציבור. ולבסוף, חשוב להבחין בין סוגי שימוש. סרטון פרטי למשפחה או שימוש חינוכי בכיתה, דבר אחד. שימוש מסחרי כמו פרסומת למותג, דבר אחר לגמרי. זה כבר עלול להפוך את הדמות של הנפטר למוצר. האם זה מוסרי? גם כאן הדעות חלוקות. יש משפחות שרואות בזה דווקא דרך להנציח את יקיריהן, אבל בשורה התחתונה חייבים לקבוע גבולות ברורים, מוסריים, חוקיים. אז האם צריך לאסור על כך לגמרי? כנראה שלא. אבל כפי שאמרת קודם, זה לא עניין של האם אפשר, אלא האם ראוי. והראוי כנראה הוא לפעול בזהירות, ברגישות ועם אחריות מוסרית עמוקה. לשמור על כבוד האדם גם אם הוא איננו. אנחנו נהיה כאן כדי לעקוב אחרי ההתפתחויות בחזרה אלייך עמית. תודה רבה ורד שהשתתפת בתחקיר שלנו, ואליך דני קושמרו להמשך המהדורה.